הריקוד עד שיגת, שר גבריאל בטלר, ריקוד בקצב הפאנקי קצת, יוצר אורן בחר, ברגל ימין. פתח, אחת, שתיים למרכז, אחת, שתיים. כפוף, שתיים, לאחור ולפנים, סיבוב אחת, שתיים, צעדה תימנית. פתח, אחורה ופתח, סגור, שמאל, פתח, אחורה, כתף ימין למרכז, אחורה וכפוף. שתיים, צעדה תימנית בשמאל, סיבוב ימין. שתיים, צעדה תימנית, פתח, כפוף, שתיים, פתח, סגור. החלק הזה הוא חלק הפזמון שלנו שלמעשה חוזר בכל סיום של חלק. ימין, שתיים, שלוש, לאחור ולפנים. ימין, אחת, שתיים, אחורה לפנים, ושוב, אחת, שתיים, שלוש, לאחור ולפנים. ימין, אחת, שתיים, ועקב, שתיים, שלוש, ארבע, שב, עקב, דרוך, אחורה לפנים. עקב, שתיים, שלוש, ארבע, צ'ה, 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 ושמאל, צ'ה, צ'ה. סיום הריקוד, אנחנו למעשה החלק האחרון, ברגל מין, פתח, אחורה לפנים, רגל ימין לאחור, אנחנו עושים מעין הישענות לאחור. אני חוזר, פתח, אחורה לפנים, אחת, שתיים. עכשיו, על מנת להציג את התנועה, אנחנו למעשה מצרפים פה את הידיים ביחד בעת הזריקת הגוף. לאחור. אני אעשה את זה ברצף, פתח, אחורה לפנים, אחת, שתיים, פתח, אחורה לפנים, אחת, שתיים, תימני ימין, תימני בשמאל, סיבוב, שתיים, פתח וסגור. הפעם השנייה, הופ, אחת, שתיים, פתח, אחורה לפנים, אחת, שתיים, תימני ותימני, צ'ה, צ'ה, צ'ה בשמאל, ימין, צ'ה, צ'ה, צ'ה בשמאל, וסיימנו את הריקוד.